טוב, שלום לכולם. אני בחרתי לעסוק היום אולי בהסוגיה שקשורה לימים האלה, לימים האלה תרתי משמע, גם לימים האלה מבין המצרים, וגם לימים האלה שבתוכם אנחנו נמצאים מבחינת התרבות הכללית ששוטפת אותנו. עכשיו זה כדורגל, לפני כן זה היה אירוביזיון וכדומה, על זה הדרך. אז אנחנו נימד איזושהי סוגיה שאני חושב אולי היא יסוד כל סוגיית הציפייה לגאולה, למקדש, התפקיד שלנו בתקופה הזאת וכו' וכו'. אז יש לפניכם דף מקורות, קראנו לו הציורים הרוחניים. יש כאן חמישה מקורות, משום מה עוד מקור אחד כדאי להכניס פה לדף הזה, משום מה לא נכנס. אז כדאי שלפניכם ספר אורות, חוץ ממה שיש כאן זה גם מקור בעמוד קנ"ה בפסקה ז' בפרק ה' באורות ישראל. כדאי, אני מקווה שנספיק את זה. מה? כן, זה שיעור באורות, אני על דעת זה בניתי. כן. טוב, לפני שאנחנו נכנסים הייתי רוצה להקדים הקדמה חשובה. מקור מספר אחד כאן בדף שלנו הוא פרק ו' באורות התחייה שבספר אורות. ידוע שמי שסידר את ספר אורות, לפחות את רובו, זה הרב ציודה. וידוע ששמונה קבצים של הרב זה בעצם הכתבים שהרב קוק כתב לעצמו, שלא סודרו. כלומר, יש מצד אחד יתרון מאוד מאוד גדול בלימוד שמונה קבצים, במובן הזה שאתה רואה את הרב ואת הופעת נשמתו באופן טבעי ללא עריכה. אפשר לומר, הרב קוק בלא עריכה. הייתי אומר, הפסקאות האלה של שמונה קבצים זה בעצם לראות את הרב בעצמו, אם אפשר לומר. אחר כך הרב ציודה מתוך אחריות חינוכית ועוד, אז הם ערכו כבר, הרב ציודה ועוד, ערכו את הכתבים של הרב, וסידרו אותם לפי ההכוונות החינוכיות, כי לא כל דבר שהרב כתב לעצמו מתאים לציבור, ולא כל דבר הציבור יכול להכיל, ודברים לפעמים עמוקים, ודברים נסתרים וכו'. למה אני אומר את הקדמה הזאת? כי שתי הפסקאות הראשונות של שמונה קבצים, אם הייתי יכול להגיד ככה, ראשית עוני של הרב קוק, שהם שתי הפסקאות הראשונות בשמונה קבצים, מופיעות פה בתחילת פרק ו' באורות התחייה. זאת אומרת, שתי הפסקאות הראשונות, או החלק הראשון שלמד כאן באורות התחייה, פסקה ו', זה לא עוד איזה שהם דברים שהרב קוק אמר שהוכנסו לספר אורות, אלה שתי הפסקאות הראשונות שהייתי אומר זה ממש ראשית כוחו של הרב. הרב ראה בזה ממש את העיקר, הלידה הראשונה שלו, אם אפשר לומר את זה ככה. ותכף נבין עד למה, עד כמה זה חשוב מה שעכשיו אנחנו אומרים ומקדימים. אז בואו נתחיל, כאן הצילום הוא מאורות התחייה ו', אבל כמו שאמרנו, היה אפשר גם לצלם את שתי הפסקאות הראשונות משמונה קבצים, וכאן יש המשך, מעבר למה שיש בשמונה קבצים. אומר הרב, חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. נקרא קצת. כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם, איננו קשורים אליו, אל אותו מקום, בקשר של נשמה, של חיים, של כל הווייתנו. בין שיהיה מקום זה, מקום ממשי מידת דרך ארץ, סליחה, מידת ארץ, בין שיהיו מעשים, שהציורים האלה כמוסים ביסודם, בין שיהיו מחשבות ורעיונות מאיזה מין שיהיו. עד לכאן פסקה א' בשמונה קבצים. פסקה ב', מי שבא לקוץ סעיפים הללו, מי שממעט את חלם, את כבודם וחשיבותם אצלנו, הרי הוא ממעט את לשת חיינו, ולנגדו אנו מתקוממים בכל מלוא כוחנו. עד לכאן שתי הפסקאות הראשונות. אם כן, הנושא שלנו הוא הציורים הרוחניים. הקדוש ברוך הוא נקרא צור, אין צור כלוקנו. חז"ל אמרו, אין צור, אלא מלשון א', כפשוטו חוזק, סלע, סלע חזק נקרא צור, ואין צור, אלא מלשון ציור. זאת אומרת, אין צור כלוקנו, חז"ל אמרו, אין צייר כלוקנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מצייר ציורים. מהם הציורים שהוא מצייר? אותם הערכים, האלוהיים, הפנימיים, ניקח אולי דוגמה קצת שטחית, אבל יכולה קצת לסבר את האוזן. למשל, כשיש ילד שסובל מכל מיני דברים סמויים שההורים לא יודעים לזהות, ממה הוא סובל, חרדות, דברים כאלה. אז אחד הפתרונות זה לקחת אותו לאיזשהו איש מקצוע. ואחת מהדרכים לזהות ממה הוא סובל זה לבקש מהילד שיצייר ציור. עכשיו, מה הילד יצייר? הוא יצייר את העולם הפנימי שלו. הוא יתרגם בעיפרון וצבע, הוא יתרגם את מה שהוא חווה, את מה שהוא מרגיש. נכון? אז הציור הוא מבטא איזשהו עולם פנימי של הילד. ועל פי זה יש שיטות טיפול שלמות. איך אפשר לתן ריפוי בציור, ריפוי במוזיקה, ריפוי בבעלי חיים, בכל מיני דברים. אבל אם נתמקד רגע בריפוי בציור, מתוך הציור החיצוני, אתה בעצם חושף
את אותו ציור פנימי שכרגע הילד חווה אותו. אז מה זה הציורים הרוחניים? אין צור כאלוקנו, אין צייר כאלוקנו. הקדוש ברוך הוא צייר איזה שהם ערכים אלוקיים, אידיאליים, מוחלטים. והציורים האלה, שתכף נראה שהם כתובים בתורה שבכתב ושבעל פה, תכף נעמיק את זה יותר, הציורים האלה, מכוחם אנחנו חיים. כלומר, אם אני הייתי עכשיו צריך לכתוב משפט שמתאים לערוץ 2, חיים אנו, ממה אתה חי? מה נותן לך כוח חיים? בשביל מה אתה חי? אז היום אולי היו כותבים, חיים אנו עם המעמד הכלכלי שלנו, ועם המעמד החברתי שלנו, ועם היכולות הביטחוניות והטכנולוגיות שלנו, כלומר כל ביטוי החיים המעשי. נכון? אז אני חי עם הביטחון, הביטחון נותן לי חיים. אני חי עם הכלכלה, הכלכלה נותנת לי חיים, פרנסה. אני חי עם טכנולוגיה וכו'. אומר הרב לא. אנחנו באמת חיים מכוח ובשביל, חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. יש לעם ישראל, לנשמתו, למהותו, יש לו, לעם הזה, ציורים רוחניים. אנחנו מציירים בעיני רוחנו, תכף נראה לאן זה מגיע, את כל האידיאלים הגדולים, שחלק מהם יצאו אל הפועל במעמדים ההיסטוריים העבריים, מלשון עבר, וחלק יצאו עוד אל הפועל בהמשך. אז מה שנותן לנו חיים, מה שנותן לנו תקווה, מה שנותן לנו בכלל מוטיבציה לקום בבוקר ולפעול, זה הציורים הרוחניים. בואו ניקח דוגמה, קצת נתחיל לפשט את הדברים. יהודי בגלות, 2000 שנות בית קברות, בשואה, מה נתן לו כוח לקום בבוקר? מה נתן לו כוח לשרוד? מה נתן לו כוח להמשיך את החיים, להביא ילדים לעולם? תשובה, ותחזן לעינינו, ושובך לציון ברחמים. איזה חיזיון, איזה ציור עתידי, שעם ישראל יחזור לציון, ויבנה מלכות, ויבנה מקדש, וכל היהודים בארץ ישראל, ואומות העולם ונערו לב כל הגויים, עד ביום ההוא ישם אחד ושמו אחד. אני עכשיו אומר בצורה מאוד חריפה. המאבק היום בחברה הישראלית הוא המאבק על הציורים. מה הם הציורים במרכאות הרוחניים שמכוחם ולמענם אנחנו חיים? איך אתה יודע מה הציור שהחברה מציירת? פשוט, תשאל כל ילד מה הוא רוצה להיות שהוא יהיה גדול. אז מה אגיד לך? מסי ורונלדו, זה כבר לא... אפו, לא? אפו, כן. הוא רוצה להיות עשיר, הוא רוצה להיות יפה, הוא רוצה להיות עם תואר 50 באוניברסיטה, הוא רוצה להיות מפורסם. זה הציורים הרוחניים. הרב קורא לזה באורות ישראל, פרק פסקה ז', פסקה שמשום מה נשכחה פה בדף, פסקה ו', סליחה, הרב קורא לזה ציורי העולם. תכף נגיע לשם. יש ציורים שהעולם מצייר. אז העולם מצייר כל מיני ציורים. אני בטוח שכל אחד מהיושבים פה, בפרט הצעירים שיושבים פה, בגיל הזה של החיים, בשלב הזה של החיים, יש לכם כל מיני ציורים בראש. איך אתם רוצים להיות, איך אתם רואים את החיים, איך אתם מציירים את עצמכם בעוד 20 שנה, 30 שנה. אם זה מבחינה משפחתית, אם זה מבחינת עיסוק מקצועי, וכדומה, זה הדרך. אומר הרב, מה שנותן לנו חיים, זה הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. בימי בין המצרים אנחנו מתמקדים שלושה שבועות בציור הגדול של החיים שלנו, שהוא מקדש. כמו שרב כותב בעולת ראייה, שכשיש מקדש, יש הערת חיים כללית. יש הערת חיים כללית, אז כל הביטויים הפרטיים, הכל מצטער כמו שצריך. אין מקדש, כל הגרונות, כל החוסרים, כל הקלקולים, כל הבעיות, כל הצרות, כל האיסורים, הכל מופיע. מכל הבחינות, חומרי ורוחני. ואני מרשה שוב לעצמי לומר שאנחנו במלחמה על הציורים. זאת המלחמה של הדור. מהם הציורים הרוחניים שאתה מצייר לעצמך? כאומה וגם כפרטים. נכון? היום מציירים לכל זוג צעיר נדלן. קוראים לזה מחיר למשתכן. אז כדי שאני אוכל להיות אדם מוצלח, אני צריך דירה. אנחנו לא נגד דירה, אבל עם כל הכבוד, לא בנו לעולם בשביל דירה. לא בנו לעולם בשביל נדלן. זה לא מה שנותן לנו חיים. אדם קם בבוקר, הולך לעבודה, מה נותן לו חיים? זה שהוא אוסף אולי כסף ושם קצת בצד, חוץ ממה שהוא חי, ועוד 20 שנה יהיה לו כסף לסגור את המשכנתה. חזק וברוך בשביל אתה קם בבוקר. איבדנו לגמרי את הראש.
חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. זה מה שנותן חיים. זה מקור החיים. זה מגמת החיים. הציורים שנשמת האומה מציירת. נכון, רק כדי שהדברים יהיו ברורים לגמרי, תסתכלו רגע למשל במקור מספר 3. כשהכוזרי, כשרבי יהודה הלוי מדבר על כוח המדמה, הוא מדבר שם על כל הכוחות, הפיזיולוגיים, המחשבה, הרצון וכו', כשהוא מגיע לכוח המדמה, אז רבי יהודה הלוי אומר שאדם צריך לדמיין כפשוטו עכשיו. כשהוא מדמיין דמיונות, מה צריך לדמיין? מה צריך לראות בעיני הדמיון? צריך לראות, אומר הרב, אומר הכוזרי, את המעמדים הגדולים של האומה. כמו למשל, הוא מצווה המדמה להמציא ההדור שבצורות, צור, צורה, ציורים, כן, צורה של המהר"ל, חומר וצורה. הוא מצווה המדמה להמציא ההדור שבצורות הנמצאות אצלו בעזר הזיכרון, לדמות אליו העניין האלוהי המבוקש, כמו מה למשל? כמו מעמד הר סיני, ומעמד אברהם ויצחק בהר המוריה, כדת יצחק, וכמו משכן משה, משכן, וסדר העבודה, וחול הכבוד בבית המקדש, וזולת זה הרבה. זה מה שצריך לצייר. זה מה שצריך לדמיין. אני שואל שאלה פשוטה, מה נותן לנו בשעה 2:15? יום רביעי בשבוע, כף, זין, חץ, כף חץ, בתמוז, אי אלפים, תשעין חץ. מה נותן לנו ב-2:14 דקות כוח? תשובה, הציורים הרוחניים שבהם אנחנו מאמינים. שמהרה יבנה המקדש ותשוב מלכות לישראל, מלכות בדוד, וכל מערכות החיים הלאומיות שלנו יהיו כמו שהן צריכות להיות על פי תורה. זה מה שנותן לנו חיים. זה מה שאמור, זה אמור להיות הכוח המדמה שלנו, לשם הדמיון אמור להיות מכוון. זה שאתם מסתכלים עליי, כאילו נפלתי מהירח עכשיו, זה מראה עד כמה ציורי העולם פועלים עלינו. עד כמה איבדנו לגמרי את הציורים הרוחניים. כי מפמפמים לנו כל הזמן. זה יכול בתקשורת, זה יכול בלחצים חברתיים גלויים וסמויים. כל מיני ציורים מסוג אחר לגמרי. אם נדבר על האדם הפרטי, תלמד מקצוע, תתמקם בעבודה, תתקדם בעבודה, שיהיה לך משכורת מכובדת מאוד, תבנה בית, שיהיה לך כיף, שיהיה לך טוב. ואם נדבר במדרגה של האומה, שסוף סוף יהיה פה ביטחון, יהיה פה שלום, ונוכל לאכול את התאנים, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. יהיה פה שקט, יהיה פה שקט ביטחוני ושפע כלכלי, טכנולוגי, הוא בא לציון שקט, הכל בסדר. זה הציורים, על זה מפלגות רצות לבחירות. איבדנו לגמרי כלפי חוץ, מצד הבחירה, לא מצד סגולה, את הציורים הרוחניים שבנשמת האומה. איך תגיד ליהודי שרואה מונדיאל ב9:00, אתה מצייר בית מקדש מול העיניים? אתה מצייר מלכות ישראל, משיח בן דוד? זה שאתם מגחכים, זה מראה עד כמה אנחנו במצב נוראים מהבחינה הבחירית, לא הסגולית. סליחה שאני אומר, זה שגם זה חלק מהציורים של בחור ישיבה, נקווה שלא. זה גרוע, ואל תגידו לי זה רק חודש בשנה. החודש בשנה הזה מראה למטה שייך. ואם הייתה לוי בי הייתי מגייס את כל בחור הישיבות, כולל החרדים שהולכים לראות את הכדורגל הזה. גיוס חובה 3 שנים. לך לצהל, תעשה משהו מועיל. מה זה הדבר הזה? אז זה רק דוגמאות, אז היה אירו ביזיון, ועכשיו זה כדורגל, ומחרתיים זה משהו שלישי. זה לא משנה. זה איפה התרבות נמצאת? זה איפה הציורים הרוחניים נמצאים? ימי בין המצרים הם ימים גדולים. איך פעם אמר הרב וינר? ביום העצמאות צריך להודות להשם על מה שאין. על מה שיש, סליחה. ביום העצמאות צריך להודות להשם על מה שיש. בשלושת השבועות, בפרט ב9 באב, צריך להתחנן להשם על מה שאין, שישתלם מה שאין, הציורים הרוחניים שעוד חסרים, ועכשיו אנחנו חיים בדור שחלק מהציורים הרוחניים מתחילים להתממש. חזרנו הביתה, אז ותחזינה עינינו, שיבת ציון חוזרת, עם ישראל מתעצם בארצו, ממלכתו, מדינתו, יש עוד הרבה עבודה, יש... מצד אחד אנחנו מאוד מתקדמים, מצד שני יש עוד הרבה חוסרים. תראו מה אומר הרב, משפט שני, 8 קבצים, אני חוזר שוב למשפט הראשון פה בשיעור הזה. זה המשפט הראשון שהרב מוציא מעצמו. הייתי אומר, זה ההיריון הראשון של הרב קוק. מי שרוצה לדעת מי זה הרב קוק, זה הרב קוק. חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. נתרגם את זה לכיתה ג'. הרב, הרב קוק, מה נתן לך כוח לקום בבוקר? החלומות של האומה. החזיונות של האומה. בשביל זה אני כאן. בשביל זה אני פועל. את זה אני עושה. אומר הרב, כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם,
איננו מקושרים אליה בקשר של נשמה, של חיים, של כל הווייתנו. כל מקום שיש ניצוצות של אותם ציורים רוחניים, שם אנחנו נמצאים. אז אם מכון מאיר זה ניצוץ, חשוב מאוד, של הופעת תורת ארץ ישראל באומה, אז פה אנחנו נמצאים. אם ההתיישבות האידיאולוגית במרחבי ארצנו היא ניצוץ חיים, שם אנחנו נמצאים. אם צהל כהכנה לצבא דוד המלך וכו', שם אנחנו נמצאים. אנחנו יודעים לזהות את הניצוצות, אנחנו לא רק במעטפת החיצונית. אז כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם, למרות שכרגע זה גנוז, זה נסתר מן העין אולי, איננו מקושרים אליו בקשר של נשמה, של חיים, של כל הווייתנו. זה מה שנותן לנו חיים, חיים אנו. ולא משנה אם הניצוצות אור האלה הם ניצוצות שיש להם מקום ממשי, כמו ארץ, מידת ארץ למשל, כפשוטו ארץ ישראל, כפשוטו. בין שיהיה מקום זה מקום ממשי, מידת ארץ, בין שיהיו מעשים שהציורים האלה כמוסים ביסודם, הרב יפרט בהמשך לגבי המעשים, מצוות וכו', בין שהוא מחשבות ורעיונות, מאיזה מין שיהיו. עולם של רעיונות, עולם של ערכים, עולם של מוסר, עולם של אידיאלים. עכשיו תראו, זה עד לכאן פסקה א', עד לכאן מה צריך להיות. עכשיו פסקה ב', מי שבא לקוץ סעיפים הללו, לקוץ גם מלשון שהוא רואה בזה קוץ, וגם מלשון שהוא רוצה לקצץ. נכון? קוץ צריכים לקצץ כי הוא מפריע על העץ לגדול. אז מי שבא לקוץ סעיפים הללו, הוא סודק את הציורים הרוחניים האלה, הוא מזלזל בזה, הוא אומר זה לא רלוונטי. תגיד לי, בעולם מודרני כמו שלנו, אתה רואה בית מקדש, מה זה בית מקדש? זה בית מטבחיים. דם זורם שם בתעלות, חלקים של בעלי חיים שם תלויים על הקולרים. אנחנו חיים בעולם של אפליקציות. אנחנו לא חיים בעולם של בית מטבחיים. תגיד, אתה באמת רואה ארץ ישראל השלמה? אתה לא יודע שיש מלכות ירדן, ממלכת ירדן שם מאחורי הירדן? אתה באמת עוד חולם על הירדן? תגיד לי, מה, אתה באמת חולם שכל עם ישראל יהיה בארץ ישראל? אתה באמת חושב שיהדות ארצות הברית תעלה לארץ? יש לך את חלומות כאלה? למה שיעלו? טוב להם. וכולי, כל הסגנון הזה, אומר הרב, זה נקרא לקוץ בציורים הרוחניים. כשאנחנו שומעים דיבורים בסגנון הזה, יוצאים למלחמה. מה זה מלחמה? מלחמה במובן התרבותי. התפקיד שלנו, אם אתם שואלים אותי, התפקיד של הרבנים היום, זה להעמיד את הציורים הרוחניים על ראש שמחתנו. לא לתת עוד איזה שיעור בין מנחה לערבית אל קוט יוסף. עם כל הכבוד, בשביל אתה באת לעולם ללמד אותי איך אני עכשיו לא מברך שחיינו על פרי בין המצרים? חזק וברוך, אני יודע גם לקרוא את זה לבד. לא צריך שתקרא לי מלכות יוסף. התפקיד של הרבנים זה להעמיד את הציורים הרוחניים של האומה, שיש כל כך הרבה ציורים עולמיים שמנסים לדחוק את הציורים הרוחניים האלה. הרבנים צריכים להעמיד את זה בכל רם. זה תפקידם בכוח. תגידו לי, כמה רבנים מבינים את מה שעכשיו אני אומר? כמה רבנים מוכנים של המחירים על מה שהם יעמידו כציורים רוחניים? כן או לא? סובך, אה? סובך. עד שבאים בטענה על הציבור, או אלה שאמורים לקחת אחריות על הציבור שיעשו את זה. זה מה שרב אמור לייצר, אם אתם שואלים אותי. ישיבה אמורה לייצר ציורים רוחניים. בוגרי ישיבות צריכים לצאת לעולם עם הציורים הרוחניים המוחלטים שחקוקים בנפשם ובמוחם ובליבם, ולא רק לדעת להתמודד עם כל ציורי העולם ולא להיכנע להם, אלא להשפיע את הציורים הרוחניים האלה במציאות. אם בחור ישיבה יוצא מהישיבה, כשהוא גמר את השס 18 פעמים בריבוע, והוא הולך עם ציצית של החזון איש, והולך עם פין של רבנו תם כל היום, כולל בלילה, והוא לא ספוג בתוכו בציורים הרוחניים האלה, נכשלנו. כי בסוף הוא נכנע לציורי העולם. אני אשמח שתגיבו. מה? מה? זה נכון? בטח זה נכון. רק אני רוצה לקרוא את המשפט השני הזה. כל מי שבא לקוץ סעיפים הללו, את הציורים הרוחניים הללו, בין שיהיו, סליחה, מי שממעט את חילם, את החיל, את הכוח שלהם, את המשמעות שלהם, את כבודם, את הכבוד, את הכובד, את המשקל, וחשיבותם אצלנו, הרי הוא ממעט את לשד חיינו, ולנגדו אנו מתקוממים בכל מלוא כוחנו. זה ממעט את לשד החיים.
הוא לוקח לנו את עצמות החיים. ואנחנו מול זה צריכים להתקומם. להתקומם מלשון להקים את מה שמנסים להפיל. קמם, כן, שורש קום, קמם, זה להקים את, את הנופלים. כן, בבקשה. אין לך שאלות, או שיעור בלי שאלות זה לא רציני. אתה יודע כמה שאלות יש לי? גלעד, מה אתה אומר? לא, אל תגידו לי כן, אני לא צריך שתגידו לי כן. צריך שתתגרפו איתי קצת. מה זה איפה הרב מביא? זה משמע אדם חי. מה זה איפה מביא? זה פשט של הפשט. איפה זה כתוב בשכון ערוך? זאת השאלה. אתה יכול בבקשה להגיד לי סעיף בשכון ערוך? כן, יש סימן שלם. לעשות זכר לחורבן, סימן תף קוסם. לא, המהות של האדם זה לא לשמור מצוות. המהות של האדם זה לחיות את החיים, הציורים, את החיים שלו כמגמה של הציורים הרוחניים. אנחנו נראה עוד מעט שחלק מהביטוי המעשי של הציורים הרוחניים זה לשמור מצוות קלה כבחמורה. ברור. אבל המצוות, מה שהרב עוד מעט ילך להגיד, יגדיר, המעשים, המעשים זה ביטוי של הציורים הרוחניים. אלא צריך עוד הרבה אמונה והרבה פנימיות התורה, כל אחד למדרגתו, כדי לזהות את הציורים הרוחניים שיש פה. בבקשה. ברור, לכן צריך לבוא למכון מיר ללמוד אמונה. ברור. צריך להסביר לחברה למה לראות כדורגל רק חודש בשנה. זה אומר, איפה אתה חי? צריך להסביר את זה. נכון. או, סוף סוף התעוררתם. פחדתי שנרדמתם בשעה הזאת. שעה קשה בין 2-3. כן. כן, תכף הרב יגיד את זה. אני עונה לך הכי פשוט. קודם כל, ציור ראשון, כל היהודים עולים לארץ ישראל. לא ננוח, לא נשקוט, עד שהיהודי האחרון מארצות הברית, קנדה, שוויץ וכו', עולה לארץ. דרך אגב, מי שצריך לעלות קודם זה הרבנים. דבר ראשון. אז קודם כל היהודים עולים לארץ ישראל. פה השם אחד ושמו אחד. פה הקדוש ברוך הוא מתגלה, גוי אחד בארץ. א', ב', ציור רוחני, מה, איך צריכה להיראות מדינת ישראל? מה זה מדינת ישראל שמלכות בית דוד מופיעה דרכה? אנחנו עכשיו בדרך, ברוך השם, זכינו למה שלא זכינו 2000 שנה. הרמב״ם ורש"י לא זכו למה שאנחנו זוכים. ברוך השם. אבל יש לנו עוד כברת דרך ארוכה מאוד. ג', איך יראה עולם מתוקן? עולם מתוקן של יחסים נכונים בין קודש לחול. בין תורה לדרך ארץ. מה יהיה יחסי ישראל והעמים? לא יהיה עפיפונים שמה עפיפונים. איראן לא יהיה. הפוך, נראו אליו כל הגויים. בחג הסוכות כל הגויים יעלו לירושלים, יעברו דרך קריית משה כנראה, דרך הרכבת או משהו. מספיק עוד. בית מקדש, הנה הרב אומר, תסתכל, אני קורא לך, מה שם כבודו? דוד. תסתכל לגבי פסקה 4. תראה, פסקה ציורית של הרב. זה ציור רוחני, ציורי. דרך אגב, יכול מאוד להיות שהרב משתמש הרבה מאוד במילה ציורי. יכול להיות שהרב מתכוון גם לזה, בהרבה מקומות שזה נראה שזה שירי פיוטי כזה. מסגנון אומנותי כזה, הרב כנראה מתכוון לזה. לא פחות מזה. תסתכל רגע מקור 4, צד שמאל. כשאנו אורות התחייה פסקה ה', אנחנו עכשיו לומדים פסקה ו', זה הפסקה הקודמת. כשאנו מקיימים עתה מצוות תרומה ומעשר. מה אנחנו עושים היום תרומות ומעשרות? רבי דוד, מה אנחנו עושים תרומות ומעשרות היום? חותכים, שמים בשקית וזורקים לפח. ואם יפרישו בחנות אין לנו מושג, וקרן המעשרות אין לנו מושג. אבל בוא נצייר ציור, אני לוקח איזה חתיכה, שם בפח. ככה זה נראה תרומות ומעשרות, נכון? אומר הרב, מה? כן, אבל מה אדם צריך לצייר כשהוא זורק את זה לפח? או, הנה, אשריך שכיוונת. אז כשאנו מקיימים אתה מצוות תרומה ומעשר, גם בשעה שאין לנו כל היסודות הממשיים שמצוות אלו בנויות עליהן, לא כהן בעבודתו ולא לוי בדוכנו, אומר הרב, הנה החיזיון מתעצב לפנינו. הרב שהוא מפריש תרומה ומעשרת זורק לזבל, הוא רואה חיזיון. מה החיזיון שהוא רואה? ציר רוחני, מה הוא רואה? הנה המקדש על מכונו, לגאון ולכבוד לכל הגויים והממלכות. והנה אנו נושאים ברינה על אומות ארץ חמדתנו, ביקורים וכו'. והנה לפנינו מופיעים כהנים, אנשי קודש, משרתי מקדש השם אלוהי ישראל, ליבה מלא וחסד, רוח הקודש הפוך על פניהם. והנה הלוויים, פניהם הצועלים והדינים, מזכירים לנו זמרתם קודש. ואנחנו מתעדנים בנחלי אדנים רוחניים ונותנים להם בלב מלא שמחה ואושר את חלקם ואת המעשר. אומר הרב, עוד נתראה בהר השם במועד הקרוב. ומה ירעב לבבנו לראות אלה כהני השם ולוויאב בעבודת קודשם ובשירת עוזם. אשרי העם שככה לא,
אשרי העם שהשם אלוהיו. עם זה צריך לקום בבוקר, עם זה צריך לישון בלילה, עם זה, את זה צריך להרגיש כל היום. אני לא אומר עכשיו שכל היום אנחנו נדמיין את זה. אבל לשם אנחנו מכוונים, לא? שלושת השבועות של ימי בין המצרים יכולים להיות שבועות מאוד, הייתי אומר, מאוד לא בין המצרים. בתשעה, ביוזן בתמות צמנו, בתשעה בעזרת השם נקווה שלא נצטרך ונצטרך נצום, בין לבין לא מבחים שהחיינו, וכל הדינים של תשעת הימים, שבוע שחל בו וכו', גמרנו. ואיפה הראש שלך נמצא? איפה הלב שלך נמצא? על מה אתה חולם? מה אתה חוזה? רגיל. הכל כך רגיל. הרב כותב בעין היה, על פי הלכה שנפסקה בסימן תף קופסא מחלכות חורבן, הלכה האחרונה, על פי רבי יוחנן הריש לקיש בגמרא, אסור לאדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה. לא כתוב על תצחק, כתוב על תמלא את הפה שחוק. מסביר הרב בעין היה, כשאדם ממלא את הפה שחוק, אז התכלית הוא שלמה. מתי אדם הפה שלו מלא שחוק, כמשל? מתי אדם אומר הכל דבש? מה נשמע? 12, דבש, סבבה. מתי אדם אומר משפטים כאלה? כשהכל טוב? אומר הרב, איך אדם יכול להגיד הכל טוב? כשמקדש שלו בנוי, ששואלים ילכו בו. כשיש עוד יהודי ורבע בנורווגיה, איך זה יכול להיות? כשיש כזאת בלילות באמריקה? כשעוד אין מלכות בדוד? כשעוד לא כל עם ישראל יושב פה עכשיו בשיעור? איך אתה יכול להגיד הכל טוב? למה? כי אצלך באופן אישי הכל טוב? מי אתה? אתה חלק מאומה, אתה חלק מכלל? אחד, אני לא יכול להכיל את זה. איך שואלים אדם, מה נשמע? אומר, 10. מה? מצפים לישועה? הכל לטובה, לא הכל טוב, הכל לטובה. בעתיד יהיה טוב. עכשיו גם טוב, אנחנו צריכים לשמוח עוד פעם. אסור לאדם שימלא פיו שחוק, חצי פה מלא בצחוק על מה שיש, חצי פה עדיין לא מלא בצחוק, כי יש עדיין כמה חוסרים. יש עדיין אין. זה משפט. אז איך אדם אומר דבש? מה זה מגלה? שאדם הזה הוא פרטי, הוא לא חי את הצירים הרוחנים של האומה, שנשמת האומה. הוא מחזיק רק מעצמו, חושב רק, ולא משנה בכלל ימונה תשובות רוחניות. בחור ישב בישיבה 18 שעות למד תורה בהעמקה, בהתמדה, באמת, היום היה לו אחלה יום. שם את הראש על הכרית, שואלים אותו, מה נשמע? וואו, איזה יום היה לי היום, דבש. מה דבש? עוד אין מקדש, עוד אין משיח בן דוד. איך דבש? אני שמח על מה שאני עסקתי ברוך השם באופן אישי. תודה רבה, של כוח, ריבונו של עולם, שעזר לי קצת. בסדר? אבל עדיין אני שמח על מה שיש, אנחנו לא כופרים בטובה. אנחנו יודעים להודות על הטובה. אבל יש עוד טובה הרבה יותר גדולה שצריכה להופיע. הכתר חסר. הכתר חסר. אתם יודעים שניסו לייצר איזה חוק בכנסת, לא יודע אם הוא הצליחו בסוף, שאסור לדבר על בית מקדש מעל הדוכן? הצליחו בסוף או לא? ניסו לעשות משהו כזה. לא להזכיר בנאומים של חברי כנסת בית מקדש. למה? כי זה יכול לעורר סכסוך ישראלי ערבי עד כדי מלחמת עולם. רגע, שמעת? מה אתה אומר? אני הייתי כחבר כנסת, הולך כל יום בכנסת, אומר בית מקדש, בית מקדש. הם יכולים שאני משוגע, אין בעיה, תאפסנו אותי. וכבר שאול, הכל בסדר. כן. במשרד החינוך מה אתה רוצה ממני? אני לא עובד במשרד החינוך. מודיע לך. אתה רוצה לומר שהמערכות מקולקלות, זה מה שאתה אומר. ברור. אז מה? מה אתה רוצה? אז אני, אם הייתי עובד במשרד החינוך, הייתי מדבר רק על מה נבחר. עד שיפטרו אותי. מה ככה? כן. לא להגיד בערך. רגע, הנה, התחלנו, הגענו לאבל, עכשיו הגיע אבל. אין שום אבל. תגיד לי, על הערכים שלך ועל העקרונות שלך יש אבל? לא. אז הערכים של האומה, רגע, הערכים של האומה יש אבל? לא, לא, גמרנו, אין אבל. אני מוכן לשנות בהתפטרות. אבל. אני מחכה כבר לאבל. תגיד, תמשיך את האבל, תמשיך. זה לא אומר שבכל מקום אתה צריך להגיד כל דבר. אבל זה אומר שאתה כלפי עצמך לא שוכח את הציורים הרוחניים. במקומות שאתה יכול להשפיע את זה, תשפיע. במקומות שאתה יכול להשפיע, שתוק. אבל לא, אבל החברה, ציורי העולם, מה שהרב קורא, לא תשכיח ממני את הציורים הרוחניים של האומה. ולצערנו הרב, אנחנו בעצמנו כבר שטופים בלי ששמים לב, אם ששמים לב, דרך כל הציורים הכלליים. איבדנו לגמרי, יש מאמר של רב ציודה בספר נתיבות ישראל נקרא תרבות הישראלית. ת
תרבות אומות העולם בכל הרבדים, בכל התחומים, היא שוטפת אותנו, אנחנו בכלל לא שמים לב שאנחנו שטופים בתרבות הזאת. אבל עדיין בכל הישיבות, אתה גר שואלים אותנו, אתה גם אומרים שלא נהיה... אני לא אומר שלא צריך ללמוד גמרא, אצלנו בישיבה לא נשלושה סדרי גמרא, מה זה קשור? אבל לומדים מספיק באופן מרכזי ומשמעותי אמונה, בכמות ובאיכות, כדי שיבנו הציורים הרוחניים האלה, וחוץ מזה, מי שלומד גמרא בעמקות ובבקיאות לאורך שנים, הציורים הרוחניים האלה צפים לו מתוך הסוגיות. מה, אני לא מבין את השאלה? לא, הציבור שעוד לא כאילו בשל לכל. לאט לאט. קודם כל, אתה תהיה בשל. אתה תהיה אתה, ואני אהיה אני. דבר ראשון. אתה מוכן להילחם מול התופעה הזאת שנקראת אירו ביזיון? להגיד בכל רם, כשמעלים אותך לשידור ברדיו, אני חושב שזה קלקול גדול. אני לא יודע מה הרב ביגון, אתה עכשיו בשיעור שלי, מה אתה רוצה ממני? אני יכול ללכת אם אתה רוצה. אני לא אומר שצריך לעמוד בכיכר העיר ולהגיד כל הזמן מה לא בסדר. אני כן אומר שלא יכול להיות שלא נרים את הדגלים, את האג'נדות קוראים לזה היום, שלנו, והדברים צריכים להיאמר בצורה ברורה, בפרט שיש כאלה שמרים דגל אחר. אני לא יודע ברבנים גדולים, אני יודע שכל אחד יש לו אחריות. אתה תעשה מה שאתה מסוגל, וגילה תעשה מה שהוא מסוגל, ואני אעשה מה שאני מסוגל. אני לא אמרתי את זה, ואני מאוד מפחד מבעל תשובה שחזור לפני 4 שנים שהוא הולך לתקן את העולם, זה מפחיד מאוד. אני לא הולך לתקן את העולם, קודם כל נתקן את עצמי. אבל מצד שני, מי שיש לו יכולת, כל אחד במקום שלו, באחריות שלו, הוא צריך להעמיד על נס את הציורים הרוחניים. אני שמח שאתם זזים על הכיסאות באי נוחות גמורה היום. טוב מאוד, זה מראה שמשהו נוגע בכם. ובי, גם אני זז מינוח. זה טוב. הייתי יכול, הייתי יכול לתת עכשיו שיעור על סיבת החורבן, על פי הגמרא בתענית וביומא ובגיטין ובשבת וכו'. ועשינו את זה במהלך השנים פה, כל פעם סיבה ככה מיוחדת שהגמרא נוקטת ונסים להבין מה הסיבה ואיך מתקנים את זה בדור שלנו וכו'. וזה שיעורים חשובים. אני חושב שמה שכאן אנחנו לומדים היום, זה יסוד הכל. זה שורש הכל. זה מגמת הכל. יש מחלוקת האם יש ביטוי כזה שנקרא רשות. מחלוקת גדולה בין הראשונים, האם יש מצווה, איסור ורשות, או רק מצווה ואיסור. מחלוקת גדולה. לפי הרב קוק אין רשות. יש כל שיש תרומה ויש באמצע. מה זה אמצע? יש תרבות פנאי, בוא נתרגם אותך. יש תרבות פנאי. בתרבות הפנאי אני רואה כדורגל. השאלה אם יש פנאי. השאלה אם יש בחיים של האדם פנאי. אז הרב קוק כותב באיגרות שברור שלו. שאם אדם רוצה לבדוק עם תורתו אומנותו, זה לא תלוי בכלל האם הוא לומד בישיבה, אלא זה תלוי מה הוא עושה בשעת הפנאי שלו. בלשון רב צדוק הכל מלובלין, תלמיד חכם נקרא, תלמיד חכם, תבדוק את זה בשיחה שלו, על מה הוא משוחח, לא מה הוא מדבר. דברי תורה בישיבה כולם יודעים. מה אתה משוחח כשאתה מחוץ לישיבה? אפשר להתווכח על זה אחר כך, אני עזוב עכשיו. לא, אני רק רוצה להגיד, אתה מסכים איתי שיום כדורגל זה נפרד תרבות? לא? לא תרבות. טוב, אז אפשר להתווכח עכשיו ואחר כך אם תרצה. אני חושב שאין הבדל, כי ברגע שאתה נותן איזה מקום בממד הפנאי שלך, זה אומר שזה משמעותי לך. כל זה? היהדות היא בעד ספורט, ספורט אישי, לא ספורט תחרותי. אני צריך לעשות ספורט, אני לא צריך להתחרות איתך. מצוין, תנגן, תשמח את ישראל, מה הבעיה? מה הבעיה? בסדר גמור, מישהו מחל תנגן. אתה עושה ספורט תנגן. נפלא, תוציא מהכוח לפועל את הכישרונות שלך. מה זה קשור? זה פוגע בציורים הרוחניים? אם זה פוגע בציורים הרוחניים, זה בעיה. אם לא פוגע, בסדר גמור. אפשר לקבל רגע איגרות ג' איגרות ב' או ג' לא זוכר. אם אפשר ב' וג' ביחד, אני אפצע את זה. אין תרבות הפנאי, זה לא, זה דבר לא נכון. איגרות, ב' או ג'. עזבו את, אתה יודע מה, אני לא רוצה עכשיו להיכנס איתכם לאימות, אם אני רואה רק משחק אחד. זה לא הנקודה של המשחק, זה הנקודה של התרבות. אתה מסכים איתי שהחברה הישראלית שטופה בתרבות עולמית בכל מיני תחומים. בסדר? האינטרנט, הפלאפון, הוואטסאפ, כל... קיצור, בוא לא נעבוד על עצמנו, בוא נדבר ברור. כולנו שטופים בזה. וזה צריך תיקון גדול. אני רגע רוצה להגיד משהו על תרבות הפנאי. איגרת תף תף יוד. זה כנראה בגימל, גילד, מחילה. איגרות גימל.
יעקב, אם תמצא, תעדכן אותנו. כן. אבל לפי מה שהרב אומר, שבועות כל השנה. אתה יודע מה עשינו אצלנו בישיבה? אצלנו בישיבה התחלנו ללמוד כל יום שיעור בענייני מקדש. בעיקר סביב עולת תריעה לקורבנות. יש לנו שיעור בבוקר עולת תריעה על הסדר, סיימנו ברכות השחר, בדיוק סיימנו לפני שבוע, שבוע וחצי. אמרתי לחברים, אנחנו מתחילים מהיום ללמוד קורבנות. קורבן התמיד, קצת להתגעגע לקורבנות. אני מאמין שמתוך הבנה שכלית, משהו יתעורר לנו בנפש. נבין מה חסר, נרגיש מה חסר. נהיה מודעים למה חסר, נדע מה להתפלל. אבל לא יכול להיות שהימים האלה עוברים לנו ככה על ידינו. לא יכול להיות. אני אומר לך על עצמי, סליחה, אני הקטן באשקלון, שלושה שבועות, שיעורים לציבור הרחב, רק בענייני בין המצרים. רק. לא פרשות שבוע, לא, רק בין המצרים. ואני משתדל להתחיל כל שיעור בפסקה בעולת תריעה, ששם הרב אומר בתחילת הסוגיה, מה זה ותהיה בית המקדש בימי רבי עמנו, שכשיש בית מקדש, יש הערת חיים כללית, כל הפרטים נמצאים, כמו שאמרתי בו בהתחלה. אין בית מקדש, הערת החיים הכללית חסרה, אז כל הנזקים, כל הקלקולים. נכון, זה שעובר על ידינו, זה בעיה חמורה, נפתח בדיוק עבודה. נפתח, לא השם. תף תפיות. איגרת תף תפיות, קורא משפט אחד. עמוד צדי. ותלמיד חכם, נקרא כל שתורתו אומנותו. היום, כל איזה בחור ישיבה צוציק עם זקן, שמגדל זקן אחרי חמישה ימים, אז הוא נהפך תורתו אומנותו. נכון, הוא מקבל איזה פתק מהמזכירה, תורתו אומנותו. נכון, מה הגדר האמיתי של תורתו אומנותו? לא מה משרד הדתות, או לא יודע מי. מה הגדר האמיתי של תורתו אומנותו? אומר הרב, ותלמיד חכם נקרא כל שתורתו אומנותו, ועיקר עסק שלו הוא בדברי תורה. תראה לי מה זה עיקר עסק שלו, בזה אתה מתעסק, בזה אתה עוסק. כמו אדם פותח עסק כלכלי, כל הראש שלו שם, המוטיבציה שלו שם, הזמן שלו שם, הכישרונות שלו שם, הכל שם. ולא גרע כוחו כלל, אם הוא מתעסק בעסק כדי פרנסתו ולא להתעשר. כיוון שבכל עת הפנאי הוא שב לתורתו. כמבואר ביורה דעה, ריש מגיעים סעיף ב', על פי המשנה באבות כידוע, שזהו עיקר המעלה על פי האידיאל התורי, להיות עוסק בתורה ובדרך ארץ. כמו שכתוב בשם אבות, רמה גמליאל, פתאום תורה ודרך ארץ וכו'. אלא שתהיה תורתו קבע ומלאכתו ארעי. מה זה תורתו קבע ומלאכתו ארעי? זה קשור לפונקציה של לוח זמנים. כמה שעות אני לומד, כמה שעות אני עובד, לא. גם בעיני הרב אומר את זה, דיברנו על זה פה פעם בשיעור. אלא מה זה נקרא תורתך קבע ומלאכתך ארעי? אתה רוצה לבדוק האם תורתך קבע ומלאכתך ארעי? תבדוק את עצמך בשעת הפנאי שלך. כלומר שבכל עת שנפנה מעסקיו, נגיד עסק בשביל הפרנסה, שאינו מרחיב אותם להתעשר, הוא עוסק בתורה. עכשיו עוסק בתורה זה לאו דווקא עוסק בתורה כפשוטו, לומד תורה למרות שגם זה נכון. אלא הוא עוסק בעניינים של תורה. בעניינים של אידיאלים, של ערכים, הוא כלי להופעת הציורים הרוחניים במציאות. ברור? לכן כל אדם יכול להיות תורתו אומנותו, כלומר נגיד זה בצורה קיצונית. יש הרבה בחורי ישיבה שלא מגיע להם שיגדירו אותם תורתם אומנותם. תורתם לא אומנותם. למרות שהם לומדים תורה הרבה שעות ביום. כי כשהם נפנים מהתורה, הראש שלהם במקום אחר לגמרי. לצערנו הרב בנדלן. חלקם. ויש כאלה אנשים שהם אנשים עובדים. והם מפרנסים אותם בכבוד. וכשהם גומרים את יום העבודה שלהם, הם פונים לתורה. זה תורתו אומנותו. מה זה פה? זה פתק מהמזכירה? אנחנו עובדים על עצמנו? יש מאמר, הזכרתי הרבה פעמים פה. מאמר של הרב במאמרי ראייה. שהרב יוצא נגד ההגדרות האלה, אז היו חופשיים וחרדים. ומה זה הדבר הזה? איפה מצאנו שאדם מגדיר את עצמו לפי החברה שאליה הוא משתייך? אני יכול להיות אדם של לבוש חרדי, חי בקהילה חרדית, הילדים שלי במוסדות חרדים, ואני ממש לא חרדי דבר השם. דבר זה. הרב שם קורא לזה שמות הבעל, לעבודה זרה. אותו דבר דתיים לאומיים. מה, זה שיש לי כיפה סרוגה, זה מה שאני דתי לאומי? מה? בוא נלמד מה זה דתי לאומי, ואז נבדוק אם אני חי ככה. לא חי ככה, אז אני עובד על עצמי. לכן בוא נצא מהגדרות האלה. חילוני, למה? זה שאדם אין לו כיפה אז הוא חילוני? מושך לכל, אתה יודע כמה אנשים יש עושה צדקות, עושה חסדים, לפחות בימים שבאדם לחברו פי אלף מאיתנו. כל ההגדרות החיצוניות האלה צריך להרוג אותן, לעקור אותן, כי זה לא אמיתי. אתה רוצה לשאול מה מדרגת החיים שלי? כל אחד שאל את עצמו, מהם הציורים הרוחניים שאיתם אני קם בבוקר, איתם אני חשון בלילה, שם עיקר מעייני, שם המשימות שלי, שם האחריות שלי. ואני עושה כמה שאני יכול כדי להיות חלק מזה, לממש את זה. זהו.
על הדרך אני גם עובד, אני גם גר בבית, נוסע באוטו, הכל בסדר. למה נוכל לא? אבל השאלה, איפה העולם שהציורים הרוחניים שלך נמצא? חבר'ה צעירים, בואו דברו קצת, מה אתם אומרים? אין צעירים מלשון צער, סתם בצחוק. כן, מה אתה אומר? צעירי הצון, מה אתם אומרים? רגע, תן לצעירים לדבר, אתה כבר זקן ממרום, ממרום קיבוצך. מה אתם אומרים על זה? אבל ציורים רוחניים, מה אתה אומר על זה? אתם מבינים שזה עיקר העיקרים? למה, זה מראה למה אדם שייך? באמת? כן, גילד. איך מתקוממים? לומדים הרבה תורה. לומדים הרבה תורה בעמקות, בהיקף, לאורך זמן. לאט לאט בונים את הציורים הרוחניים האלה בנפש. עכשיו, אופה, הציורים הרוחניים האלה הם סגולת ישראל. זה מה שהרב אומר בהמשך, אנחנו לא מצליחים להתקדם כמעט לכלום, אבל כן הרב אומר, כשאתה שאלת איפה הציורים, אז אומר הרב, בכללותה של התורה הכתובה והמסורה, ובהסתרגות כל ענפיה, שזה יותר הצד המצוותי המעשי, ספון הציור הרוחני היותר עליון, ומקורי של חפץ האומה וכו'. אז כל תורה שבכתב, בעקרונות שלה, וכל תורה שבעל פה, בהופעות המעשיות שלה, שם נמצא עם הציורים. אז איך אני מצייר את עצמי? קשור לתורה שבכתב, תורה שבעל פה, לאט לאט. בפרט מקצוע האמונה. שהוא עוסק באופן ממוקד בנושא הזה. עכשיו, כדי שלא תתייאשו, כדי שלא נתייאש, תסתכלו רגע, תפתחו באורות, מה שלפניכם, המקור שלא כתוב אצלנו בדף, תפתחו רגע ברשותכם בעמוד קנ"ה. בואו נתעודד רגע. אומר הרב, עמוד קנ"ה פסקה ו', אורות ישראל, פרק ה' פסקה ו'. כל ציורי העולם, רואים את זה רבותיי? כל ציורי העולם, מה זה ציורי העולם? הרב קורא לזה במקומות אחרים, הציורים העולמיים. הציורים שהעולם מצייר, שבני אדם, המין האנושי, הגויים מציירים. כל מיני ציורים. אנחנו לא נגד תואר אקדמי, ולא נגד להתפרנס בכבוד, ולא נגד לגור בבית נחמד, ולא נגד לעשות ספורט שצריך, ולנגן בכלי מוזיקלי, ולקרוא ספר. אנחנו לא נגד זה. אבל כשזה נהפך לתרבות חילופית, חד ושלום בישראל, במקום תרבות של תורה, של ערכים ואידיאלים של תורה, אז זה בעיה חמורה מאוד. אומר הרב, אז מה נתייאש? אם היום הייתי שואל אתכם, בואו נדבר ברור רגע. החברה הישראלית בכללותה, היא חיה את הציורים הרוחניים בבחירה שלה, בפועל, בחיים הממשיים. היא חיה את התרבות הישראלית, או חיה את הציורים הרוחניים הישראליים, או את הציורים הרוחניים העולמיים? את מה היא חיה? העולמיים, הרי היה, מתי זה הגמר? איזה יום? ראשון, כמה אנשים במדינת ישראל ישבו מול הטלוויזיה ביום ראשון? אז אתה רואה איפה החברה נמצאת. אז האדם יכול להתייאש. יגיד, אני לומד במכון מיר, אנחנו פה קבוצה קטנה, ההוויה התרבותית של החברה הישראלית היא במקום אחר לגמרי. לכאורה, רק שנייה אחת. אומר הרב, לא, אל תתייאש. נכון, הרבה שנים אנחנו אומרים שהרב קוק כותב כל הזמן, אין יאוש בעולם כלל. רק הוא לא אומר את זה במילים האלה. כמו זה במילים אחרות, שסגולה ובחירה וכו'. אז הנה כאן עוד אין יוש בעולם כלל. תבדקו אחר כך בגימטריה הקטנה, אולי זה מתאים לאין יוש בעולם כלל. כל ציורי העולם לא עשו שום רושם כלל על עצמיותה הפנימית של כנסת ישראל. הציורים הרוחניים שבנשמת האומה לעולם לא ייפגעו. סגולת ישראל לעולם לא תיפגע. נשמת ישראל לעולם לא תיפגע. עם ישראל ועמך כולם צדיקים. בכלל ובפרטים. זה במהות, זה בסגולה. בתכונה, בטבע, באופי. גם אם נראה לנו שכלפי חוץ אנחנו שבועים היום בציורים רוחניים אחרים לגמרי. ציורי העולם, כל ההשקפות, כל מיני התרבויות ששלטו ושולטים ברוח האדם מקצה תבל ועד קצהו, לא הגיעו לאביב, לאביב מלשון אביבות, כן? אב, ענן, ענן שהוא אבה, הוא עושה חושך קצת בין השמש לכדור הארץ. הרב משתמש הרבה בשורש הזה, אב, לאביב, אביבות. אז כל מיני התרבויות ששלטו ושולטים ברוח האדם מקצת ועד קצהו, לא הגיעו לאביב אפילו נקודה אחת של יפעת ההורה האלוהית החופשייה, החופשית של כנסת ישראל. תמימה היא. אנחנו פרה תמימה. עולה תמימה. תמימה אשר לא עלה עליה עול. בתולה ואיש לא ידעה. נפלה ולא תוסיף לנפול קום, ולא תוסיף לנפול פסיק, קום בתולת ישראל. זאת היא אמיתתה של נחמה עליונה מוצצה במערב, הקנות חשבון, זאת האמת של תורת ארץ ישראל, שיודעת לזהות
את הסגולה הפנימית של ישראל, גם כשכלפי חוץ נראה שהציורים העולמיים שוטפים אותנו. אז מצד הסגולה, מצד המהות, אנחנו בפסקאות, בפסקה א' בשמונה קבצים. מצד המציאות, אנחנו בפסקה ב' בשמונה קבצים. מצד היחס בין המהות למציאות, אנחנו באורות ישראל פרקי פסקה ב'. לא נבלים מהציורים העולמיים ששוטפים, אבל יודעים שתפקידנו פה יש לגלות את זה בבחירה בפועל. לא, כל התורה כולה, מה? אחי היקר, אני רוצה רגע לשאול, אני רוצה רגע לשאול אותך, שמך שכחתי. אריה, כמה זמן אתה כאן במכון? 8 חודשים. עוד כמה זמן אתה מתכן להיות? בלתי ידוע, ברוך השם. יפה. תגיד לי, כשאתה מנסה להגדיר לעצמך אחרי 8 חודשים, ועם הציפייה לעתיד, בשביל מה באת לכאן, ועם מה אתה רוצה לצאת מכאן? אולי אף פעם לא אמרת לך את צמד המילים האלה, את ציורים רוחניים. אבל ברור, אני שנים הייתי אומר פה, שבית מדרש אמור להוציא מתוכו אנשים שהם אידיאליסטים אלוקיים. אידיאליסטיות אלוקית. עכשיו, כמובן שזה מתגלה גם בקיום מצוות וכו', ברור, אבל עוד לפני, קיום מצוות זה ביטוי, קיום מצוות זה סעיפים. הרב כותב כאן, לא יודע אם נספיק היום במקום מספר אחד, שגם כשאתה רואה בתקופה היסטורית מסוימת שהציורים הרוחניים מבחינת עולם התודעה וההכרה, התרבות, הלכו לאיבוד כלפי חוץ, עדיין צריך לשמר את המעשים, את המצוות, לקיים את המצוות, כי במצוות גנוזים הציורים הרוחניים ולאט לאט להתעורר מזה. זה כל התורה כולה, אני לא מבין מה זה חוץ מהרב קוק. ואומר השם לאברהם, לך לך מארצך ומתך ומבית אביך, מה זה? מה זה? זה ציור רוחני. כל התורה כולה זה ציורים רוחניים. גלעד, מה הם רוצים? תסביר לי. לא מבין מה הם רוצים, לא למדו בינה נמונה, אני שומע, הם לא בבינה, לא למדו בינה נמונה. חלתי עכשיו, קשוע. מה אתה רוצה? על זה אני צועק, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא, אני שואל, אתה, אני חושב, אני כנראה שמאוד נוח לחיות חיים דתיים תפקודיים ולא להיות אדם אלוקי. סיפרתי לכם פה, שפגשתי פעם יהודי בן 60 מתל אביב. פגשתי אותו באופרה. איזה שבת. ניגש אליי, לא הכרתי אותו. אמר לי, תדע לך, בגללך חזרתי בתשובה. לא, אמרתי, בגללי או בזכותי? בזכותך. טוב, נרגעתי, בזכותך. יפה. ואז הוא אומר לי, אתה יודע מה עזרתי בתשובה? ששמעתי אותך צועק בשיעור ואומר שאסור להיות דתיים, צריך להיות אלוקיים. חזרתי בתשובה. בשפה הצוקרמנית, הרב צוקרמן, אנחנו מבינים מה אנחנו אומרים עכשיו, נכון? אסור להיות דתיים, צריך להיות אלוקיים. אסור להיות אדם שהקשר שלו עם אלוהים הוא מתבטא רק בתפקוד הלכתי. האם העולם הפנימי שלי, המחשבה שלי, הנפש שלי, הרצון שלי, המחשבות שלי, הדמיון שלי, האם הם מזדהים עם העולם התפקודי הדתי שלי? האם התפקוד הדתי שלי הוא תוצאה של עולם הפנימי הרבה יותר עמוק, שאליו אני שייך באמת? אז אני אלוהי. ומתוך שאני אלוהי, אני גם מגלה את זה בפרטים מעשיים. מצוין, זה האידיאל. או שאני בכלל לא אלוהי, ואני אדם דתי. מתפקד דת. בפרט שאני רוצה לצבור עוד כמה דקות שם בגן עדן בבריכה. ברור, על מה אנחנו צועקים פה כבר שעה, אני כבר צרוד עוד מעט. מה אתה רוצה ממני? שכחתי את שמך. בטף, כן. שם יפה דווקא. תגיד לי, מה אתה רוצה להגיד? אני מסכים איתך. בישיבות צריכים לדבר על זה. במכון מיר צריך לדבר על זה. סליחה שאני אומר, בישיבות החרדיות צריכים לדבר על זה. לא להתעסק רק עם גמרא והלכה, ואז אנשים נהפכים להיות אנשים קטנים. לא כולם חס ושלום. על זה צריך לדבר, על זה. כי בזה תלויה גאולתם של ישראל, בזה תלוי תיקון עולם. למה אנחנו פחדים לדבר על בית מקדש? למה? למה אנשים לא מדברים על בית מקדש? למה מדברים על מידות, עבוד על המידות, זוגיות? אני עכשיו בא מבניין שלם. 3 ימים, בנייני האומה מפוצצים אלפי נשים וגברים היום. משפחה, זוגיות, חשוב מאוד. בסדר, זה ממוקד לשם. אבל זה ברמה הכללית. כל אדם ניגש לתורה מהמקום האינטרסנטי שלו. לומד הלכה, כאן צריך לדעת מה לעשות.
צריך ללמוד חינוך ילדים כי יש לי כמה בעיות בבית, כנ"ל זוגיות, נהפכנו להיות איזה תורה שהיא עונה על בעיות. זה הדבר הזה. התורה זה איזה כספומט שלך שהיא מוציאה לך כסף מהקיר, מה? מה זה הדבר הזה? התורה היא תורת אמת. נכון שהיא גם מגיבה לחיים ופותרת את הבעיות של החיים, הכל נכון. אבל לפני כל הפתרונות של הבעיות, בוא נציב בכלל את הרף, בוא נדבר בכלל על האידיאל הגדול. כן. לא סותר? לא, אבל יש איזשהו מחשבה שאני אגיד, בין בתי מדרש, שיש או את זה, או את זה, או עבודת המידות, או בית מקדש. מסכים איתך? יש בין בית מקדש לעבודת המידות. נפלא. ברור. היות ואתה אומר יפה, אפשר לקבל עולה טריה א'? שכר פסיעות, מה? איפה החסוך שאומר לי לקום, בית מקדש? מי אמר, אני אמרתי לבנות? נכתוב לזה לציין ציור. אמרתי לבנות, עכשיו תלחס לסוגיה. האם אנחנו צריכים לעשות, האם ירד מהשמיים, או אנחנו נבנה, רש"י, תוספות, רמב"ם וכו', לסוגיה שלמה, אני אמרתי לבנות, אמרתי קודם כל בוא נעורר מודעות. קודם כל לדבר על זה, לדבר על הנושאים האלה. כמה רבנים היום בין מנחה לערבית ידברו על בית מקדש, אתה יכול להגיד לי כמה? בשש לשמונה צדקות לסתום את הפקק הזה, אחד ושלום לקרוא את זה ככה בין מנחה לערבית. כמה רבנים בבתי כנסת ידברו על זה היום? כמה דיברו על זה אתמול? כמה? שואף לכלום. אני לא אעשה לכם הנחות, כי זה נכון מה שאנחנו רואים כאן, לצערי הרב. אנחנו לא נלטף את עצמנו. יש השלכה מעשית של עיסוק בזה, וחלום על זה, ודיבורים על זה, ולעורר את המודעות של עם ישראל לזה וכו'. זה התפקיד שלנו כרגע. ולחנך את הילדים לזה, לדור הבא, את זה, לא לאפליקציה הבאה, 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 הבאה. לא יודע איך קוראים לזה, סמארטפון. לא יודע בקיצור, הדגם הבא. לא, אז צריך לדבר איתם. ילד נורמלי הולך לגן, מה הוא מברך את החבר שלו שיש לו יום הולדת? שיזכה לעלות לבית המקדש, יפה, מה קורה עוד 5 שנים? הילד הזה שכח מזמן את בית המקדש, הוא באפליקציה. או להבדיל לפלפי הבדלות, הוא לומד עכשיו משנה ברורה. חזק וברוך, תראה את משנה ברורה, ואז ישכח בשמה משנה ברורה הזה, לאן זה בא ומאיפה זה בא ולאן זה הולך? אני חייב לקרוא לכם משפט אחד, הנה נפתח גם. נפתח לכם. ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. עולת ראייה, אני לא רוצה לדבר על עצמי, שמעתי מהרב אליהו שאמר פעם, 60 ספרים נפתחים, זה סימן שהקדוש ברוך הוא חפץ בתורה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא חפץ מה שעכשיו אנחנו אומרים. לא אני אומר, זה לא אני הנושא. זה הנושא, זה הנושא. הצורים הרוחניים, זה הנושא. אומר הרב, עולת ראייה א', עמוד קוקף ז', בהוצאה הישנה. ותבנה בית המקדש במהרה בימינו, תמיר, אתה שומע? ההכרה בה, על מה אנחנו מתפללים בית המקדש במהרה בימינו? על מה? ההכרה בה שכל הקלקולים הפרטיים שלנו, בין אם חומריים או רוחניים, פרטיים זה אני כאדם פרטי, משפחה, לא משנה מה, או פרטי זה גם עם ישראל ביחס לאנושות, כל מדרגות הפרט, כן? ההכרה בה שכל הקלקולים הפרטיים באים רק מחסרונה של הערת החיים הכלליים. אין הערת חיים כלליים, כל הקלקולים הפרטיים מופיעים. חורבן בית המקדש, שנוטל כבוד מבית חיינו, הוא הגורם שעולמנו נחשך. והנשמות סובלות מצרים ומחשקים, בין המצרים, מסיגוע בין המצרים. ועל כן באים הגירעונות הנוראים, המסבבים כל חטא, כל עוון וכל פשע. זהו. כל הגירעונות הפרטיים, כתוצאה מחוסר הערת החיים הכללית. אין מקדש. עכשיו, קשה לנו להבין את זה, לך תסביר לתינוק, שהוריו נפטרו בתינוקיותו, מה זה להיות ילד יתום, אם הוא לא יודע מה זה לחיות עם הורים. הוא אף פעם לא היה חי עם הורים, אז איך הוא יודע מה זה יתמות? אין לו מושג. איך תסביר לעיוור שמעולם לא ראה, עיוור מלידה, מה זה צבע? הוא לא יודע מה ההבדל בין צבע צהוב לצבע ירוק. אז אנחנו גם לצערנו הרב לא חיינו בתקופה של מקדש, אנחנו בכלל לא מבינים ולא מרגישים מה חסר לנו, אבל לפחות ללמוד את זה, אולי משהו יתעורר אצלנו קצת. אומר הרב, לכן על כן מוכרחת היא הנשמה הישראלית לבקש את תיקונה בשורשה. אנחנו רוצים את התיקון בשורש, לא רוצים את התיקון בהסתעפויות, בפרטים בלבד. בשורש! והשורש זה כואב, טיפול שורש זה כואב. בלי הרדמה. נכון? זה כואב. כשאתה מלטף את השיניים מלמטה, סליחה, מלמעלה, שיננית, זה נחמד. אבל כשאתה צריך לגעת שם בשורש בלי הרדמה, אתה קופץ מהחלון. עם ישראל הגיע לתקופה היסטורית גאולית כזאת, אנחנו מספיק חזקים, מספיק מאוחדים, מספיק ביחד, עם ישראל חי, נצח ישראל לא ישקר, כדי להתחיל קצת לברר את הסוגיות של השורש.
של הציורים הרוחניים. טוב, כנראה שזמן איתם, מה אני אגיד לכם? זמן איתם. שיעורי בית, נא ללמוד את הדף הזה. מה שלמדנו עכשיו זה הקדמה של הפתיחה, של המבוא, של הקריחה, של הנושא שבדף הזה. שר כוח, ברוכים תהיו, מהרה, ייבנה המקדש. אמן.